הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה, ישועה, סייעתא דשמיא גדולה. כל אחד בכל אשר יפנה יסכים ויצליח, נעלה ונתעלה ונזכה לכל הטוב. אנחנו בימים האחרונים חושבים עם עצמנו הרבה חשבון נפש, הרבה מחשבות. הדברי תורה שנתנו על הציון של הסבא הגדול רבי חיים פינטו נכנסו הרבה לנפש שלנו. מה זה גלות השכינה? מה זה הגלות? הקדוש ברוך הוא שהוא מלך העולם, הוא ברא את העולם העליונים והתחתונים במאמר פיו, הקדוש ברוך הוא ברא כל צבעם, אין אדם נוקף אצבע למטה אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. הקדוש ברוך הוא זה דבר שאין לנו מחשבה תפיסה בכלל. כמה שננסה להבין ולהסביר ולרדת ולחשוב שאנחנו מבינים מה זה הקדוש ברוך הוא, אין לנו מחשבה תפיסה בכלל. אנחנו לא יכולים לחשוב, אין לנו תפיסה בכלל, כלל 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 במחשבה של הקדוש ברוך הוא. ובכלל לפי מה שאומר מנחם מנדל מרימינוב, זה פחד היום ונורא. יש קושייה של החידה של אור החיים הקדוש, בשבת עושים קידוש. ומה זה הקידוש? זה מעידים עדות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יום השישי, ברכו לו השמיים והארץ, ברכו צבאם, ברכו אלוהים, ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה, וברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, וכולי וכולי, נותנים עדות, אנחנו מעידים עדות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. שואל רבנו החידה, שואל אור החיים הקדוש, הרי עדות אי אפשר להעיד רק אם ראית. אם שמעת זה לא עדות, עדות שמיעה היא לא עדות. אדם יכול להגיד שמעתי שקרה כך וכך, טוב שמעת. אבל אם אתה לא רואה, אתה לא יכול להעיד. אם אתה רואה אדם רודף אחרי אדם עם סכין, ונכנס אחריו בתוך מערה, והוא יוצא עם הסכין מגועל בדם, ואדם בתוך המערה שחוט, אין שתי עדים שיעידו, לא עושים לאדם הזה כלום. על פי שתי עדים יקום דבר, צריך שתי עדים שיקום דבר ושיפסק הלכה. אם אין שתי עדים, אין שום הלכה שנפסקת. זה לא כמו היום שמשטרה באה ויש זיהוי פלילי וחושבים ויש פה DNN ויש פה כך, אז מחייבים את האדם. לא. על פי התורה, על פי שתי עדים יקום דבר. צריך שתי עדים שיראו כזה ראה וקדש. ככה היה בדיוק. ככה היו מעברים את השנה, מעברים את החודש. שתי עדים ראו את הלבנה ממזרח, ממערב. רבן גמליאל היה לו צורות של לבנה. ככה היו קובעים, כך מעברים את החודש. על פי שתי עדים יקום דבר. ואם יש שתי עדים זוממים, שתי עדים שבאים ומשקרים, ובאים ואומרים פלוני רצח, פלוני הרג, פלוני עשה, כאשר זמם לעשות לאחיו, כן יעשה לו. מה שזממת לעשות לאח שלך, כן יעשה לך, זה מה שיעשו לך. אבל התורה הקדושה מעידה ואומרת, על פי שתי עדים, אם אין שתי עדים, לא יקום דבר. אם יש שתי עדים, אז יקום דבר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסדר של התורה, והסדר של התורה אומרת שתי עדים, אם הם לא רואים דבר, הדבר לא קיים, ואם לא יתרו בו, אדם שרודף אחרי אדם עם סכין צריך להתרות בו, תיזהר, אם תהרוג אותו, אתה תהיה, יהיה לך דין מוות, אתה תהיה חייב מיטה. חוץ עם זה, אדם תלמיד חכם שהוא חבר, שהוא יודע את כל ההלכות, יש בזה דינים אחרים. אבל כל דבר של עדות, על פי שתי עדים, יקום דבר, צריך שתי עדים להקים את הדבר. שואל רבנו החידה וגם רבי חיים בן עטר שואל, יום השישי בליל שבת עושים קידוש. ומה הקידוש? אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יום השישי, ויחו לו השמיים והארץ וכל צבאם, אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ביום השישי ברא את העולם וגמר את העולם מכל מלאכתו. שואל רבנו החידה, הרי אנחנו נבראנו רק ביום השישי. לא ראינו שהשם ברא את השמיים, את הארץ, את המלאכים, את השמש, את הירח, את הכוכבים, את כל צבא השמיים, את החיות, את האופנים, לא ראינו את זה. ואם לא ראינו את זה, איך אנחנו מעידים עדות שלא ראינו אותה, ועדות שאדם לא ראה, הוא לא יכול להעיד עליה. אז מה זה יום השישי ברכו השמיים והארץ? לא היינו שם. אם לא היית שם, איך אתה יכול להעיד על דבר שלא בא לעולם? אתה יכול להעיד רק על דבר שבא לעולם. אם לא ראית דבר שבא לעולם, אין לך את הכוח המוסרי והכוח ההלכתי להעיד על דבר שלא בא לעולם. אז מה זה כל הקידוש? שזה מעידים עדות על הקדוש ברוך הוא, ולכן צריכים להגיד את הקידוש של שבת בעמידה, כי זה עדות, ועל פי שתי עדים יקום דבר, והעדים צריכים לעמוד ולא לשבת. זה דבר שלא ראית אותו. אבא שלנו וסבא שלנו וסבא של סבא שלנו סיפרו לנו על בריאת העולם. קראנו בתורה, שמענו, ידענו, ראינו,
אבל לא היינו שם. ואדם שלא היה במקום לא יכול להעיד על דבר שהוא לא היה במקום. אז אם זה איך כך, איך עושים קידוש? אלא יש רבי מנחם מנדל מרימינוף שהוא מאוד דחוק, אבל הוא מתרץ ואומר כך. הוא מתרץ ואומר שבסעודה שלישית בשעת המנחה, רבה דרעבין, עלה במחשבה לברוא את העולם אצל הקדוש ברוך הוא. ומשום שעלה במחשבה רגע אחד לברוא את העולם, והקדוש ברוך הוא אצלו הכל בכללות, והכל זה מעל הטבע, אז המחשבה הזאת שעלתה בדעתו, היינו בה. והיינו, אם היינו בה בתוך הדעה הזאת, בתוך המחשבה הזאת לברוא את העולם, אז אנחנו נמצאים הלאה בכל הבריאה, כמו שהיינו חלק מכל הבריאה, כי היינו ברגע הזה של המחשבה שהקדוש ברוך הוא חשב לברוא את העולם. זה רבי מנחם מנדל ברימינוף, ודאי שהוא הבין את זה ברחבות, והיה לו מחשבה רחבה איך להבין את זה. אנחנו בדחקות שלנו ובקושי ובצמצום של המחשבה, קשה לנו להבין את זה כמו שרבי מנחם מנדל מרימינוף הבין את התשובה. בכל אופן אנחנו רואים שבן אדם שאין לו, הוא לא מעיד עדות ולא רואה דבר ולא חי דבר, הוא לא יכול להעיד על הדבר. אין לו כוח להעיד על הדבר. אותו דבר כתוב שעבירות שמגיעים לקדוש ברוך הוא, אדם שחטא עבירה מגיעה לקדוש ברוך הוא. איך העבירה מגיעה לקדוש ברוך הוא? איך? הרי דובר שקרים לו ישכון נגד עיניי. אדם שמשקר לא יכול להיות ליד הקדוש ברוך הוא. אדם שחוטא לא יכול להיות ליד הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כולו אמת, הכל אמת. אין דבר של שקר לידו. אז איך אפשר שדבר שאדם שחטא מגיע עד כיסא הכבוד? אז מפרשים אומרים, הדברי חיים מצאנז אומר בשם גדולים, שמתי שבן אדם עושה תשובה, או דבר שעשו בו עבירה, יש בכל עבירה משהו של קדושה. ואתה מחיה את כולם. יש בכל דבר של עבירה, ובכל דבר לא טוב יש נקודה של קדושה. שזה נקרא ואתה מחיה את כולם. כי אם לא היה משהו של קדושה, לא היה קיום לכלום בעולם. גם לרוע לא היה קיום. אז המשהו של קדושה הזה עובר את כל התבילות, ואת כל הסיגופים, ואת כל הדברים, עד שמגיע לקדוש ברוך הוא כתשובה. ואז מהבנה של התשובה הזאת, הקדוש ברוך הוא מבין למטה מהי העבירה ואיך הייתה נראית העבירה. וגם אם זה עוד לא עשית תשובה, ואתה עוד בתוך העבירה, דבר כאין התשובה, אם יעשו תשובה כזה דבר, עולה עד הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא רואה, ואז מבין מה אדם עשה למטה בעבירה. כי לעלות לפני הקדוש ברוך הוא עבירה אי אפשר. אי אפשר לבוא לפני המלך, מרקו של עולם, עבירות, חטאים, מעשים רעים, דברים לא טובים. זה לא עולה לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כולו קדוש, כל המחשבה שלו קדושה, אין דבר פגום ליד הקדוש ברוך הוא. אז דבר מעין העבירה, אם יעשה תשובה, עולה כזה דבר ליד הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא שופט על פי זה מה שקורה. חוץ ממה שראינו בדור המבול, בדור ההפלגה, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני ארד לראות מה קורה למטה. הקדוש ברוך הוא שם ירד עם בדין שלו, לראות איך חוטים, מה חוטים, מה עושים, הקדוש ברוך הוא ירד למטה. שזה היה דבר חריג ביותר שהקדוש ברוך הוא ירד. אבל בדרך כלל ובאופן כללי, קדוש ברוך הוא רואה את המצווה, את הסוף של העבירה, אם יעשו מצווה, איך היא תיראה, ועל פי זה הקדוש ברוך הוא שופט ודן את כל הארץ כולה. הקדוש ברוך הוא שופט ודן את האדם, קדוש ברוך הוא שופט ודן כל דבר. אז כל המהות של האדם, כל החיים של האדם והמהות של האדם נכללים מההתנהלות וההתנהגות של האדם, איך שהאדם מתנהג. כל המהות, כל החיים של האדם, ואנחנו צריכים לדעת, שאנחנו עבדים, הנעבדה דקודשה בריחוד, סגי נקמה, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, שבאנו לעולם לעשות רצון שמיים, וכל אחד בדרך שלו יש לו את עבודת השם שלו, איך לעשות את רצון שמיים. הרבה פעמים במהלך החיים אנחנו מתבלבלים בעבודת השם, ולאט לאט לוקחים את הדברים של עבודת השם לעצמנו, לכבוד שלנו, לעניינים שלנו, לגדולה שלנו, למחשבות שלנו, אבל זה טעות מיסודה וטעות חמורה. עבודת השם צריכה להיות לשם שמו, לשם שמיים, בצורה קדושה ותאורה. אנחנו אומרים בימים האחרונים, כולנו מתפללים, ירושלים ברחמים תשוב, מתפללים שיבוא המשיח, רוצים שיבוא המשיח, כואבים לנו על הכאב של הגאולה, כואבים לנו על הכאב של החורבן. אנחנו תכף נכנסים לזיין בתמוז, זמן של העומר, עוד שבועיים וכמה, זמן של העומר, זמן שבין המצרים, זמן של כותל מרירי שהשטן מרקד, ולא לעשות עסקים חדשים ולא לעשות כלום חדש, ולחכות י"ז בתמוז עד תשעה באב, שזה זמן קשה, שזה זמן של מלכות עשיו שולטת בעולם. וחשבנו בדעתנו הימים האחרונים לומר דבר של פלא. עם ישראל פעמיים היו שולטים בארץ ישראל, כל הבריאת העולם 5,000 וכמה שנים, פעמיים עם ישראל שלטו בעולם.
פעם אחת, בזמן דוד ושלמה, אחרי יהושע בן נון שנכנסו לארץ ישראל, כיבוש, שכבשו וכו', דוד ושלמה בנו את בית המקדש, זה היה פעם אחת. פעם שנייה נכנסו לארץ ישראל, שוב, אחרי 70 שנה בגלות, באו לארץ ישראל, בנו את ארץ ישראל, בנו את בית שני, עזרא הסופר, כורש, כל מה שעשו, בנו את בית שני. אם נסתכל איפה היה בית ראשון ואיפה היה בית שני, בית ראשון ובית שני היו בירושלים ובחברון ובסביבות ירושלים וחברון. וכמו שנביאי הבעל והנביאים הרעים שנגד הקדוש ברוך הוא היו אומרים, אלוקי הערים, הם היו קוראים לקדוש ברוך הוא אלוקי הערים. למה? על הערים, על ירושלים, ירושלים סביב לה, והשם סביב לעמו, הערים, ירושלים, כל הערים של חברון וכולי, שם התקבצו כל היהודים. למה? היהודים היו רוצים להיות קרובים בבית המקדש, מסוס כל הארץ, המקום שמשם הר המוריה, איפה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו את כל ההבטחות, המקום המקודש של עם ישראל, ירושלים, חברון, מערת המכפלה, קבר רחל, כל הערים שמסביב, שם הייתה ממלכת יהודה פעמיים בשתי תקופות שיד עם ישראל הייתה על העליונה. כל ההיסטוריה הרי רק פעמיים עם ישראל שלטו בארץ ישראל, עם צבא, עם בדין, עם הלכה, עם הכל, זה היה שתי פעמים בודדות. מבריאת העולם, עם ישראל שלטו בארץ ישראל פעמיים, זהו. בית ראשון, בית שני, אחר כך כל הזמנים היו בגלויות. ואם נסתכל בית ראשון ובית שני, איפה היה הריכוז של היהודים, איפה גרו היהודים? ירושלים בסביבותיה. כל מישור החוף, כל השפלה, הים, אשדוד, תל אביב, אשקלון, כל המקומות האלה, יהודים לא גרו שם. הנביא אומר, וישב ממזר באשדוד, כך, באשקלון, מחלוקת עם זה ארץ ישראל או חוץ לארץ, כל מישור החוף, על הים, יהודים לא גרו שם. לא בית ראשון, לא בית שני. איפה גרו? בירושלים. ירושלים ערים סביב לה, והשם סביב לעמו. היו גרים בירושלים, היו רוצים להיות קרובים לבית המקדש, קרובים לתורה, קרובים למסורת, קרובים לעבודת השם, קרובים ליראת שמיים, קרובים לבית המקדש, קרובים לתפילה, רוצים ללכת לכותל, להקריב קורבן, להיות קרובים לקדוש ברוך הוא ירושלים. חברון, ללכת למערת המכפלה, ללכת למקומות הקדושים, שם היהודים הלכו בגלות הראשונה ובגלות השנייה. וגם בגליל, כמו שהממלכה של ישראל נחלקה לשתיים, יהודה ועם ישראל, הגמרא אומרת מסכת גטין, מביא גט מיהודה לגליל, זה שתי מדינות שונות, צריך להגיד לפני נחתם ולפני נחתם. עם ישראל, מלכות ישראל הייתה בגליל, מלכות יהודה הייתה בירושלים ובסביבה, וכל האזור הזה של הים וכולי לא היה קשור. מתי שבאו עוד פעם לפני 100 או כמה שנים לחשבו ליישב את הארץ ישראל, זה לא היה אנשים שהיו בני תורה ויראת שמיים, שהתורה הקדושה הייתה נר לרגליהם. היה אנשים שמרדו בכל הדברים הכלליים, בכל העניינים, ישבו ומרדו, אמרו לא רוצים להיות כמו כל, כמו, עם כולם, תחת כולם וכו'. מרדו, הלכו במרד, ובאו לארץ ישראל על תקן של מרדנים. עם מרדן, הלכו בתקן של מרדנים, ונכנסו והלכו ונלחמו כמרדנים, ולקחו על עצמם כמרדנים בכל המעשים שעושים. מה הם עשו? בחוכמה או לא שבחוכמה? הם לא הלכו לבנות את ירושלים. ירושלים... בסוף, בסוף, בסוף המלחמה, בסוף, בסוף של המלחמה, שכבר יכלו להיכנס לירושלים, והמפקדים היו אומרים להם, אנחנו 700 מטר מירושלים, תנו לנו לכבוש את עיר העתיקה. אמרו להם, לא, לא, קודם נכבוש את חברון, קודם נכבוש את אילת, ונכבוש את הצפון, את הכל, אחר כך נלך לירושלים. ירושלים הייתה 700 מטר מהר הבית, אמרו להם, לא, תשאירו את זה לסוף. הם ברחו מהמקום הקדוש, ברחו מהר הבית, לא רצו חלק מזה. מה הם רצו? תל אביב, אשדוד, על הים, להיות ככל העמים, להיות כמו כולם, להיות לנסוע, לחזור, להיות כמו כולם, להיות להתבולל כמו כולם. זה דבר חדש של מרידה בקדוש ברוך הוא, מרידה בכל דבר. לא נקרא לזה מרידה רק בקדוש ברוך הוא, מרידה בכל דבר חדש, בכל דבר ישן. שהעולם קיבל על עצמו מוסכמות שזה משהו חדש בעולם או עתיק בעולם, מרדו בו. אז מי שמורד, מורד בהכל. הוא מורד בתורה, הוא מורד בחוכמה הקדומה, הוא מורד בכל דבר, הוא מנסה להקים משהו חדש של מרידה שלא היה כדוגמתו בעולם. וזה העומק של הבעיה של בן תורה, שאדם שרוצה ללכת באמת ביראת שמיים, עם הכוח של המרידה שהיא חקוקה בנפש של כל העולם החדש שקם בעם ישראל. העולם החדש שקם בעם ישראל זה למרוד בהכל. למרוד בהכל.
למרות בשבת, למרות ביום כיפור, למרות בחגים, למרות במצות. כן, יש עוד אנשים שעוד לא הגיעו במרד שלהם למקום הזה, למרות בזה ובזה ובזה. עוד יש להם איזשהו מסורת אבות שהם נכנעים, פוחדים, פחד מהקדוש ברוך הוא. אבל המהות של הקו הזה, מ-100 שנה האחרונה או יותר, זה למרות ולחלות את כל מה שיש בו מסורת אבות. זה לא מתאים. מה זה יום תשעה באב? שמענו עוד פעם אדם חובש כיפה, הוא אומר, אני מתבייש בתשעה באב. שמשמור תשעה באב זה הדבר הכי קשה שקרה לעם ישראל. נחרב הבית הראשון, נחרב הבית השני, אבל זה מרידה. המרידה זה מורד בהכל. המרידה זה מורד גם בדבר שהוא יקר ביותר, המרידה מורדת בו. המרידה שוברת כל דבר, והמרידה כל עוד שהיא מחלחלת היא תשבור את הכל. יש מלחמה גדולה, עמוקה, שמתביישים להגיד אותה, בין המורדים, שהם עדיין רוח המרידה איתם, לבין התורה הקדושה. כל מה שקשור לתורה הקדושה, המרידה נגדם. וכל מה שקשור למרידה, זה נגד התורה הקדושה. זה לא אומר שאדם לא צריך לחיות מודרני ולהבין את החיים ולדעת את החיים וללכת עם הקדמה של החיים. כן, אדם צריך לדעת ללכת בין לבין. אבל אדם גם צריך לדעת באותו משקל שיש מלחמה של מרד שהתחיל בתחילת המאה, בתחילת חובבי ציון ובתחילת... שההתחלה, שם התחילה מרידה, שהמרידה הזאת לא פסקה יום אחד ולא פוסקת יום אחד. כן, המרידה הזאת נתנה להם כוח לנצח, להצליח, להמשיך, אבל המרידה הזאת היא ממשיכה, והמרידה הזאת היא רוחבית על התורה, על הקדושה. גם שנותנים לתורה יכולת ואומרים לתורה, כן, תלמדו תורה, זה בסדר. זה תלמדו תורה בסדר ובדרך אחרת נכניע אתכם. זה תלמדו תורה ובדרך אחרת נשבור אתכם. כי הכוח של המרד נגד כל דבר קיים הוא כוח חזק שאפשר לעצור אותו. ובן אדם שרוצה לשמור על המשפחה שלו חזק, הוא צריך לסגור את הדלתות מכל כוח המרידה. איפה שהוא מריח כוח של מרידה, שהכוח של המרד הזה לא פסק לרגע אחד, המרד הזה שובר ומחלה בסוף את הכל. זה כמו דבר שלאיפה שהוא נכנס הוא מחלה את הכל. הוא רוצה את זה חדש, הוא רוצה את זה מודרני, הוא רוצה את זה בצורה אחרת, הוא מורד בעולם הישן, הוא מורד בכובע, הוא מורד בחליפה, הוא מורד שלא שינו שמם, לבושם ומלבושם, הוא מורד בהכל. המרידה הזאת לא רוצה כלום מהעולם הקודם. המרידה הזאת רוצה עולם חדש, שהעולם הזה לא קשור לעולם הישן. ואפילו גם מה שהגויים עושים הם מורדים, הם לא רוצים. כל דבר הם לא רוצים. המרד הזה הוא מרד כבד וקשה, שהוא רחב וקשה ביותר, והוא מסוכן ביותר. וכל מרד סופו שהוא יורד. לכן, אדם שהוא בן תורה, הוא צריך לדעת, ענה עבדה דקודשה ביחוד יסגנה כמה, אני עבד של הקדוש ברוך הוא. אני לא מרדן בתקופות. מרדנים זה פעם יש מרד בר כוכבה, פעם יש מרד הרומאים, כל מרד יש לו סוף. אבל מרד של התורה הקדושה זה לא מרד, כן, חיינו ואורך ימינו. זה לא איזושהי אופנה חדשה של מרד למרות. אופנה יכולה לקחת שנה ומאה שנה ומאתיים שנה, אבל זה מרד. מרד הוא דבר שהוא נגמר. זה אוויר חזק גבוה שעולה ובסוף יורד. אבל התורה הקדושה זה דבר חזק ביותר. כל בן אדם צריך לסדר את הראש שלו. יש דברים שמרידה בקדוש ברוך הוא, צריך לשמוע אותה מצד ולהוציא אותה מצד. כי כל העולם מלא כולו כוח המרידה היום. ואדם צריך לדעת לשמוע את המרידה מצד ולהוציא אותה מצד. כי זה מרד בקדוש ברוך הוא. מרד בקדוש ברוך הוא בדמוי שגם אנשים דתיים, גם אנשים מכבדים, גם המורדים שומרים שבת, גם המורדים לובשים כיפה, גם המורדים הולכים לצבא, גם המורדים עושים הכל. אבל זה מרד קשה, שהמרד הזה מסוכן, וכל הזמן פחדו לקרוא בשם שלו. ולכן גדולי ישראל תמיד צעקו ונזהרו ועשו כל מה שעשו, להיזהר מהמרד הזה. והמרד הזה כובש ומסוכן כל חלקה טובה. והעולם מגיע לנקודה מאוד רגישה במרד הזה. העולם מגיע לתחנה מאוד רגישה במרד הזה. והמרד הזה מתחיל מיום ליום לאבד את כוחו. זה כמו בניין שבונים, שמו לו פיגומים. מתי שגמרו לגמור את הבניין, הפיגומים כבר הם לא יפים, צריך להוריד אותם. המרד היה פיגומים על הבניין. כבר גמרו את הבניין הם חושבים, ועכשיו הפיגומים מכערים אותו. צריכים להוריד את הפיגומים. ואם יורידו את הפיגומים, כל הבניין ייפול. הבניין תלוי כולי ואולי. וכל הכוח של האמונה בהקדוש ברוך הוא, והביטחון בהקדוש ברוך הוא, וללכת בכל הכוחות
ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום, לא בדרך של אולי תורה, אולי מצוות, אולי עבודת השם, כאילו תורה, כאילו מצוות, כאילו שמירת שבת, כאילו צום, כאילו צדקה, כל זה להצביע את הרצון. כל זה רק להשתיק את הרצון של האדם, שכואב לאדם בלב מאוד, למה אני לא עובד את השם. עבודה של השם, של האדם, להיות דבק בהקדוש ברוך הוא, לחיות את התורה, לחיות את המצוות, לחיות כל דבר טוב. ומי שאתה רואה שכוח המרידה מרד בו, וכבר כל כולו מרידה, תיזהר ממנו. כי הדעות הפסולות והדעות הנכזבות משחיתות ומקלקלות כל דבר. זה דבר שהוא מקלקל ומשחית ומחלה כל חלקה טובה, דעות לא טובות שיש אצל האנשים. וגם אשר אחרי משכן רע, אם יש לך חבר שיש לו מחשבות לא טובות, אתה יושב לידו, מחשבות הן עפות, הן הולכות מדביקות את השני. הרחק, תתרחק משכן רע, אל תהיה חבר לרשע, אל תהיה חבר של הרשע, אל תהיה קרוב לרשע, כי המחשבות הפגומות משפיעות עליך ובאות אליך ומקלקלות לך את הדעות שלך. אתה יכול להיות עם דעות תאורות, עם דעות קדושות, עם דעות טובות, והמחשבות של האדם עם דעות פסולות, לפגום לך את הדעות שלך. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? רבי שמעון צדיק. השורש של המרידה זה דבר. זה מגיע מחמת הזמן, מחמת המאכלים, מחמת המרידה של הדורות. שורש של בבית פתאום התחיל סוג של מרידה, מאיפה זה התחיל? כתוב בגמרא, בת כהן כי תלכה לזנות, את אביה היא מחללת, שרוף תשרף באש. בת כהן כי תלכה לזנות. מה זה בת כהן כי תלכה לזנות? הבת של כהן שהתחילה לזנות, היא חייבת מיתה. מה זה כי תלכה לזנות? בת כהן כי זינתה. מה זה כי תלכה לזנות? אז אומרים המפרשים, בת כהן, אם יש לך בת כהן שהתחילה לזנות, היא לא התחילה לזנות עכשיו. את אביה, עוד שהייתה קטנה, היא הייתה מקולקלת. עוד שהייתה קטנה, היא הייתה עושה דברים לא טובים. הקלקול לא מתחיל היום. הקלקול לא מתחיל עכשיו. הקלקול מתחיל עוד שאדם ילד קטן. ואנחנו חושבים, איפה שהתחילה המרידה הראשונה בהיסטוריה, זה התחיל אצל אדם וחווה. הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, לא לאכול מעץ הדעת. אדם הראשון הלך ואכל מעץ הדעת. אחרי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא ראה שהוא ערום. עשה לעצמו חגורות מתאנה, עשה לעצמו משהו מתאנה. פתאום הוא שומע את הקדוש ברוך הוא, והתחבא. השם שאל אותו, איפה אתה? אמר לו, התחבאתי כי אני מתבייש, כי אני ערום אני. הרי עשית חגורות, ממה אתה מתבייש? אל האדם הראשון עשה חגורות של פריצות, לא צנועות. הוא רצה להתחיל, יצרה נכנס בתוכו, הוא רצה להתחיל להתלבש בפריצות, ללבוש בגדים פרוצים, ללכת בפריצות, זה מה שרצה האדם הראשון. אבל מתי שהוא שמע את הקדוש ברוך הוא מתהלך בגן, שהקדוש ברוך הוא הולך בגן, אז האדם הראשון הבין שהבגדים שהוא לובש הם לא צנועים, אז הקדוש ברוך הוא עשה לו כותנות. אבל אדם הראשון אחרי שאכל מצדת, הוא רצה לבוש בפריצות, רצה להתנהג בהפקר. כבר השטן נכנס בתוכו, כבר הוא רצה עולם של הפקר, מה שהוא רוצה בעולם לעשות. עבדה בהפקר, אני חלה, זילה לה, שכיחה לה, פריצה לה. הגמרא אומרת, אם יש עבד כנעני, והוציאו אותו לחירות, זכין האדם שלו בפניו, הוא רוצה להישאר עבד כנעני. הוא לא רוצה להיות עבד עברי. למה? כי עבד עברי הוא חייב בתורה. עבד כנעני, בהפקר הפועלת הגויה, הפקר בשבילו, יכול לעשות איתם מה שהוא רוצה, אין לו כלום, יכול לחיות, אדם רוצה הפקר. אדם המהות שלו רוצה הפקר, מי רוצה שיהיה עליו תקום ב-8 בבוקר, תקום ב-6 בבוקר, תלך לישון ב-6 בערב, תעבוד כך, תעשה כך, אדם לא רוצה. אדם רוצה לחיות חיי הפקר, עבדה בהפקר אני חלה. העבד רוצה הפקר, אדם רוצה חיים של הפקר. ואם זה לא חיים של הפקר, זה קשה לאדם. אדם רוצה חיים של הפקר. אז אדם וחווה התחילו חיי הפקר, חיים מה שרוצים עושים, פריצות, עושים מה שרוצים, ועוד רצו להישאר בגן עדן. עד שהקדוש ברוך הוא זרק אותו, גירש אותו מגן עדן. פה זה לא מקום להפקר, פה זה מקום רק לאנשים שיש עליהם יראת השם על פניהם. ומאיפה התחילה המרידה הראשונה? מאדם וחווה. הם מרדו הראשונים בקדוש ברוך הוא, עשו ההפך מהקדוש ברוך הוא. אפשר להגיד בבוד הרבה שבית המקדש היה... הביריונים גם זה נקרא מרדו? ודאי שהביריונים שהיו, הם היו מורדים. הרי הביריונים שהיו, היו חוטים
גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה שהם היו בריונים זה עוד דבר. הפרושים היו שונאים אותם, ומשם נכנס השנאה בעם ישראל לבית שני. כל איפה שיש מרידה, ודאי שלהילחם על הקדוש ברוך הוא ועל התורה זה לא מרידה. אבל איפה שיש מרידה, אנשים שבאים ומורדים ואומרים אנחנו מורדים, אז הם לא יכולים למרוד רק בחלק. הם מורדים בהכל. אין מציאות שאני אמרוד רק בזה ולא בזה ולא בזה. כל המרדנים, האופי של המרדנים זה שוברים את הכל, מורדים בהכל. תסתכלו, בקובה היה מרידה, מרדו בהכל, בדעת אין דעת, אין כלום. למה? כי כל דבר, אם אתה עושה מרד ואתה מפתח מרד ואתה מגדל מרד, המרד הוא על הכל. אתה לא יכול להגיד מורדים בזה ובזה ובזה ולא מורדים בזה. מרד זה שובר את כל המוסכמות. מרד זה מורדים בהכל, הכל לא בסדר, הכל לא טוב, הניהול לא טוב, הרפואה לא טובה, הפוליטיקה לא טובה, כלום לא טוב. מרד זה מרד על הכל. אין מרד למחצה לשליש ולרביע. מרד זה על הכל. ואלה שהתחילו את המרד ובאו למרד וכבשו את ארץ ישראל בכיבוש של עכשיו במרד, את מרד על הכל. אנשים לא מבינים את היסוד של כל הדברים. הלכו לבנות את ארץ ישראל, איפה? במישור, על הים, להיות כמו כל הגויים, להיות קרוב לים, לנסוע, לחזור, להתבולל בין הגויים. איפה ירושלים שהייתה מסוס כל הארץ, ששתי גלויות גרנו בה והיינו בה ושמרנו עליה? מלחמת ששתי ימים בסוף גם כבשו את זה. היו 700 מטר מהר הבית והיו כל הזמן לוחצים, רוצים, רוצים, אחרים, בוא נכבוש את זה, זה שלנו. קודם נכבוש את אלת, קודם נכבוש את זה, קודם נכבוש את זה, אחר כך בסוף טוב אז תכבשו גם את זה. ניסו להתרחק מירושלים כמה שיכלו. כי ירושלים מסמן את בית המקדש, ירושלים מסמן את הקדוש ברוך הוא, מסמן את הכל. ואיפה בנו את הארץ? על תל אביב, על הים, על החוף, על להיות ליד הים. לנסוע, ללכת, להיות ככל העמים, לנסוע, ללכת, להיות במקומות מרכזיים, להסתובב במקומות מרכזיים. השורש, השורש, השורש הראשון של כל המהות של הארץ הזאת, זה ארץ של מרידה, הכל מרד. לא משנה מה החוק מרד, הדיבור מרד, כל מה שנוגע לקדוש ברוך הוא, אם ימצאו מרד, איך למרוד, איך לפרק אותו. ואדם שהוא ירא שמיים ובן תורה, והוא יודע את האמת, הוא צריך לדעת שזה מרד, ובמרד מי ששותק למרד בסוף הוא נכנע. ובן אדם שלא שותק למרד, ולפחות אצלך אתה לא נכנס למרד, והחברים שלך לא נכנסים למרד, וכל הקרובים שלך לא נכנסים למרד, ואתה לאט לאט בונה את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, הרי מה זה המרד הזה? הוא מרד נגד הקדוש ברוך הוא. במילים מכובסות, במילים, מתי שהתחיל הכל, יראי השם לא הלכו איתם. הלכו אנשים שלא יראי השם, ואז אספו איתם עוד קבוצה של אנשים שזה יראה טוב, כי אם לא כולם יהיה אז לא יהיה טוב, ואז הלכו למה שעשו. אבל ברגע שבן אדם אומר, אני לא במרד הזה, המרד הזה הגיע עכשיו לפרשת דרכים גדולה. פרשת דרכים גדולה גדולה. לא יודעים לאיפה זה ילך. כל מרד עובר תקופות, והתקופות שלו לפעמים מסוכנות ולא פשוטות. המרד הזה נמצא עכשיו באיזשהי זמן רגיש. מתפללים, כלל עם ישראל נמצא בארץ ישראל, צריכים להתפלל על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר ישראל, שמור שארית ישראל ועל יובד ישראל. אומרים שמע ישראל, רוב עם ישראל, כולם אוהבי השם, אוהבי מצוות. הגחלת של היהודים נשארה חמה עם כל הדרכים שניסו לעשות להם. אבל כמה שבלב של כל אחד ידע שזה מרד, שכל מה שבקדושה נלחמים בו. כל מה שבקדושה, כל מה שבתורה, לא משנה מה, כל מה שבקדושה ובתורה נלחמים בו. לפעמים בצורה חזיתית, לפעמים בצורה עקיפה, אבל הסיטרא אחרא לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיק. הסיטרא אחרא לא עוזב את גורל הצדיק לעולם. וכל עוד שהמלחמה הזאת היא חזקה, אז אדם צריך לסגור את האוזניים ולהידבק בשם, וקווה אל השם, חזק היום מציבך, וקווה אל השם, ועוד יהודי בדרך השם, ועוד יהודי בדרך השם, ועוד יהודי שומר תורה, ועוד יהודי שומר מצוות, ועוד יהודי עובד את השם, ועוד יהודי מקיים מצווה, ועוד יהודי הולך בדרך השם, כמו צבא, כמו שאמרנו בשיעורים האחרונים, יש צבא, יש מלכות של הקדוש ברוך הוא, והמלכות הזאת הייתה בבית ראשון, ואחרי שבני ישראל התחילו ללכת לפה ולפה, נחרב הבית. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא כולכם חיילים שלי, לא כולכם עבדים שלי, לא כולכם מקבלים הכנעה שלי, תלכו למלך אחר. הקדוש ברוך הוא הלך, ודאי שמלא כל הארץ כבודו, אבל מלכותו ירדה. ואז אנחנו מנסים מאז כל יהודי לקרב, עוד יהודי לקרב, עוד יהודי לקרב, כל יהודי שמתקרב הוא מתקרב אל מלכותו יתברך. וכל יהודי שדבוק בשם הוא קרוב למלכותו של הקדוש ברוך הוא.
וכל יהודי שמדביק עוד אדם שגם הוא קרוב למלכותו וגם הוא קרוב למלכותו ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ואז מגיעים לראש השנה, אמרו לפניי מלכויות בכדי שתמליכוני עליכם, כולנו כאיש אחד בלב אחד ממליכים עלינו את הקדוש ברוך הוא. זה הדברים בפשוטות, בפשטות. ומתי שאדם לוקח את המלכות לעצמו ומתגאה ואומר, הנה יש לי בית כנסת, הבית כנסת שלי, הוא פתח בית כנסת, אני אריב איתו, למה זה פוגע בי? לא, זה עוד מלכות של הקדוש ברוך הוא. תשמח מאוד מקום של תורה, תשמח מאוד מקום של תפילה, עוד מקום שמגדל את הקדוש ברוך הוא, עוד מקום שמגדל את מלכותו יתברך. מי רוצה צדיקים לומר? בצדיק. חנוך זה גם סוג של מרד? חנוך? כן. למה? כתוב, התחיל לחנוך את האלוהים ואיננו, זאת אומרת, למה הוא אסף אותו? זאת אומרת שהוא התחיל כביכול... שלא התקלקל, היה שם דור של מרד, כן. חנוך הוא היה עובד השם מוחלט, אבל היה שם דור של מרד, שאם חנוך היה נשאר, הוא היה נופל במרד הזה. נמרוד, למה היה שמו נמרוד? הוא היה מורד בשם. מה אברהם אבינו עשה? נלחם נגד המורד בשם. עוד פעם יש לנו בעולם עוד תופעה ועוד תקופה של מרד של הרבה שנים. של הרבה שנים המרד הזה נכנס ונכנס, וכן נסו ובנו טכנולוגיה ועשו דברים. והמרד הזה נראה נכון, והמרד הזה נראה יפה, והמרד הזה נראה מוצלח מאוד. אבל המרד הזה הוא מרד. גם בזמן של דור ההפלגה הם עשו משהו מוצלח מאוד, הם בנו מגדל והגיעו לשמיים. וגם בכל הדורות הם עשו את הטכנולוגיות הגדולות ביותר שיש בעולם. מה הטכנולוגיה שעשו בדור המבול? הקדוש ברוך הוא אמר ירד מים, היה להם טכנולוגיות, הם ידעו את השמות של המלאכים, אמרו למים אל תרד. הקדוש ברוך הוא אמר ירד אש, הם ידעו את הטכנולוגיות של האש, אמרו לאש אל תרד. כל דור היה את המרד שמרדו בו בהקדוש ברוך הוא. וכל דור היה את הכוח לעצור את המרד הזה, ועכשיו זה כבר הרבה זמן. המרד הזה, זה לא מרד שצריך להילחם בו בכוחות, בחרבות, לא. זה מרד שצריך להילחם בו בתורה, במצוות, ביראת שמיים, בעבודת השם, בעוד תורה ובעוד תורה, ולקרב עוד יהודי לעבודת השם, ולשון רכה תשבר גרם, לקרב עוד אדם בדרך טובה, עוד אדם בלשון קלה. זה מרד שהוא מרד חזק ביותר, מסוכן ביותר, שנמצא בתחנה מסוכנת ביותר. תודה רבה, חטא העגל. זה היה סוג של מרד? עכשיו שלנו, המרדים הולכים וישר מורדים בשם גם כשנכנסים מיד לארץ. אז המרד הזה זה מתורשה של אדם הראשון, כמו שכבר אומר, הוריש להם את המרד במהות של דמי. רבי שמעון, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, אדם מרדן מהתכלית שלו, מהחיים שלו אדם מרדן. אבל המרד הזה, איך נוצרים דברים רבי שמעון בעולם? נוצרים דברים על ידי הרבה דחפים שיש, דחפים, דחפים, דחפים שיש, הרבה דברים, הרבה דברים. כמו איך נוצר אדם שהוא רע ואכזר והורג אנשים כמו היטלר וכאלה אנשים. יש הרבה רוע בעולם, הרבה, הרבה, הרבה. מתאסף, מתאסף, מתאסף. וגם אנשים עושים הרבה עבירות, הרבה עבירות. מקדישים את השאה, עד שהקדוש ברוך הוא מקים עליהם מלך אכזר כאמן הרשע, שגוזר גזרות קשות. ככה זה העולם. הקדוש ברוך הוא נותן, יש כמו מקום שמתחיל לאסף, לאסף, לאסף. עוד עבירה ועוד עבירה, ועוד זרע לבטלה, ועוד כך, ועוד כך, ועוד כך. הקדוש ברוך הוא אוסף, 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 עוד גזל, עוד דבר, עוד דבר. ופתאום ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מביא מגפה לעולם שכל העולם נסגר. פתאום פיגוע לעולם שכל העולם נחרב. הקדוש ברוך הוא אוסף, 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 ונותן מכה. עוד פעם אוסף, אוסף, ומתי שהעולם נהיה מוגבל, הגזמתם, הגבלתם את הדבר, אז העולם מקבל מכה שלוקח לו עשרות שנים להתאושש. כמו דור המבול, דור ההפלגה, כמו ויהי רעב בארץ, שבע שנים רעב בארץ, דברים קשים, הקדוש ברוך הוא אוסף ונותן, אוסף ונותן. מה רבי דוד? מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? כל מה שהיה אצל המרגלים, המרגלים זה היה דבר לא פשוט בכלל. אמרנו לפני כמה שבועות, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו לאסוף 70 זקנים. בני ישראל באו למשה ואמרו לו, אנחנו רוצים בשר. משה רבנו היה קדוש עליון, להביא בשר הוא לא יכל. משה רבנו היה לו כוח להוריד משהו שבכוחו. מה היה בכוחו של משה רבנו להוריד? מן. משה רבנו היה איש אלוקים, הוא יכל להשפיע מהכוח שלו להוריד מן לעולם. אז משה רבנו אמר, בשר גשמי אני לא יכול להביא לעולם. הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול. תגיד לי מן, אני אביא מן. בשר, אני לא יכול להביא בשר.
אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תאסוף לי 70 זקנים, מזקני ישראל תאסוף 70 זקנים, וניתן להם את החלוקה שהם יהיו אחראים לתת את המן לבני ישראל. שהכוח של המן יראה דרך ה-70 זקנים. שמשה רבנו היה לו בעיה קשה. איך הוא יכול מ-12 שבטים להביא 12 זקנים? איך? יש 12 שבטים, אם ייקח מכל שבט 6, כמה ייצאו? 72. קדוש ברוך הוא כמה אמר? 70 זקנים. אז מה, ייקח משבט 1-5, משבט 1-6, משבט 1-4, אז כבר יהיה בעם ישראל חוסר איזון. שבט ראובן יאמר למה אני פחות, שבט שמעון יאמר למה אני יותר, יתחיל חוסר איזון בעם ישראל. אז יש מחלוקת תנא קמא וחכמים, מה עשה משה רבנו. בקיצור, מה עשה משה? משה לקח 70 פתקים, 72 פתקים, ב-70 פתקים הוא כתב זקן, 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 ושם את זה בתוך תיבה. ושתי פתקים השאיר אותם ריקים. לא כתב כלום. הכניס את זה לתיבה, ואמר ל-72 זקנים, כל שבט 6 זקנים, בואו תיקחו פתק. מי שיצא לו זקן, הוא אחד מה-70 זקנים. ושתיים שיצאו פתק שלא כתוב כלום, הם לא יהיו זקנים, הם לא יהיו נביאים. מחלוקת תנא קמא ורבי שמעון מה היה? בקיצור, 70 זקנים לקחו פתק, יצא זקנים. יש אומרים שנדב ואביהו לא נכנסו בכלל, בשביל לא לבייש מישהו, ונשארו בחוץ. ויש אומרים שהם נכנסו, לקחו פתק, יצא זקן, והם אמרו שעוד 70 מחזיקים פתק שלא כתוב כלום, ואמרו זקן, לא רצו ויש אותם. אז הם אמרו, אנחנו לא ויצאו בחוץ. לפי רבי שמעון הם בכלל לא נכנסו. לפי תנא קמא הם נכנסו ולקחו פתק שכתוב זקן. אבל הם אמרו שעוד 70 אנשים לוקחים פתק ואומרים זקן. אז הם אמרו, איך נבייש את השתי זקנים האלה? אז אמרו, אנחנו לא נבייש, נגיד שאנחנו, אין לנו בפתק זקן, ויצאו. ולפי רבי שמעון הם בכלל לא נכנסו בפנים, לא לקחו פתק, ומראש 70 זקנים לקחו פתקים, הם יצאו שהם זקנים, הם נביאים, הם הזקנים שאותם היה הברכה דרכם להוריד את הבשר לעולם. ה-70 זקנים שמשה רבנו לקח אותם, הם הורידו את הכוח של הבשר, הם התחילו להתרבות. ומאיפה הנבואה שלהם הייתה? ממשה רבנו. משה רבנו הציל עליהם כוח של נבואה. הנבואה של ה-70 זקנים באה מהצלה של הכוח, כמו נר שלוקחים ממנו אש, הנר לא נכבה, אבל יש עוד אש נדלקה. משה רבנו נתן ל-70 זקנים האלה כוח מהכוח נבואה שלו. פתאום בא יהושע בן נון למחנה צועק ואומר, יהושע, אלדד ומדד, מתנבאים במחנה כלהם, תיקח אותם לבית סוהר. אמר משה רבנו ליהושע, מקנא אתה לי? מיתן כל עם השם, כולם נביאים, מה אתה מקנא לי? מיתן כל עם השם שכולם יהיו נביאים. מה הם התנבאו במחנה? אומרת הגמרא, הם התנבאו ואמרו, משה מת, משה ימות. יהושע מכניסם לארץ, משה ימות ויהושע הכניס אותם לארץ ישראל. זה הנבואה שהתנבאו אלדד ומדד. אם אפשר לראות, כתוב שאלדד ומדד לא קיבלו את הנבואה ממשה, כי 70 זקנים נאצל עליהם הנבואה ממשה. אלדד ומדד קיבלו נבואה לבד, לא ממשה. משה לא הציל עליהם. כי אם משה היה מציל עליהם מנבואתו, הם לא יכלו להגיד נגדו נבואה. ואז מה הם אמרו? יהושע יכניס אותם לארץ. ואז יהושע בן נון אמר, כן להם תכניס אותם לבית האסורים. אחרי כן משה רבנו פרשת השבוע לוקח את המרגלים ושולח את המרגלים לרגל את ארץ ישראל. וכל אחד מהמרגלים מקבל נשמה של אחד מאבות העולם. אומר רבנו אור החיים הקדוש, מתי שיוסף הצדיק פגש את השבטים שבאו אליו לארץ מצרים לפני שהוא התוודה ואמר להם, אני יוסף עוד אבי חי, הוא אמר להם, מרגלים אתם. מה אמר להם, מרגלים אתם? אומר אור החיים הקדוש, הוא אמר להם, עתידים אתם להתגלגל בתוך הנשמות של המרגלים שילכו לרגל את ארץ ישראל. וכך כתוב על המרגלים, כל מרגל לשבט זה, לשבט ראובן, ראובן התעבר, התעברה נשמתו במרגל של שבט ראובן. שמעון התעברה נשמתו בשבט של שמעון. אבל אם נסתכל בבנים של יוסף, מנשה ואפרים, יהושע בן נון היה גלגול של, היה ממשפחת יוסף, כתוב, הוא היה מרגל של שבט מנשה, והמרגל של שבט אפרים, גדי בן סיסי, מה היה השם שלו? גדי? גדי בן סוסי, זה היה למשפחת יוסף. למטה יוסף. לקלב בן יפונה, לא כתוב למטה יוסף. אז אם ככה מה רואים?
שכל שבט יתאבר בשבט שלו. ראובן יתאבר במרגל שלו. שמעון יתאבר במרגל שלו. לוי, כי נחלת השם לא היה מרגל. יששכר, זבולון, כל אחד יתאבר בשבט שלו. ויוסף הצדיק, שהשבט שלו נחצה לשתיים, מנשה ואפרים, הוא יתאבר בשבט אפרים, גדי בן סיסי, וכלב ויהושע בן נון לא יתאבר בו כלום. הלך בעיבור של כלום. אף שבט לא יתאבר בו. אז אפשר לבאר ולומר, מה משה רבנו פוחד על יהושע בן נון? משה רבנו פוחד על יהושע בן נון, שהוא שמע את הנבואה של כלב בן יפונה, מתנבאים במחנה, משה מת, יהושע מכניסם. ואולי ייכנס בו יצר הרע לעזור למרגמים בשביל שמשה לא ימות ושרבו יחיה. ואין לו אף שבט שיעזור לו. אין לו את ראובן, את שמעון, את יששכר, זבולון, אין לו. הוא לבד. מה עושה משה רבנו? כוח הרב מכניס בתלמיד את שבט לוי, יא יושיעך מצאת מרגמים. הוא מכניס ביהושע בן נון את הכוח של משה שהוא נכד של שבט לוי. והוא מכניס בו את הכוח של שבט לוי ללכת לרגל את ארץ ישראל. ועל אותם שתי, על עדד ומדד שהתאמרו במחנה ואמרו משה מת, יהושע מכניסם, אומר הרמה מפנו, שמתי שהם מתו הם חזרו בגלגול. באיזה גלגול? הגמרא אומרת שתי ימים שהיו בישיבה של רבי, היו שם 24 שנים, היו יושבים, לומדים תורה וכו', ולא היו שומעים ולא היו מדברים כלום 24 שנים. אחרי 24 שנים באו לרבי הקדוש, התפלל עליהם רבי והתחילו לשמוע ולדבר וכו'. והתחילו לחזור על כל התורות שרבי נתן 20 וכמה שנים. שאלו אותם איך? אמרו להם, כל התורות שרבי שמע, היינו חירשים, שמענו את הכל וזה נכנס בתוכנו. והם היו כגלגול של אלדד ומדד שהתנבאו במחנה. ראינו את הרב הבחידה אומר, שיהושע אמר כלהם, לא תהיות כאילם, לכן הם חזרו כמו אילמים, כלהם כאילם. ולמה הם חזרו כאילמים? כי הם אמרו את הנבואה, כמו שכבוד הרב אומר. למה אתם אומרים שמשה מת? אבל מצד שני רבי שמעון, שנביא שיש לו נבואה, הוא לא יכול לבטל אותה. אבל מה הייתה המטרה של הנבואה, כבוד הרב? נביא שמקבל נבואה, הוא חייב לומר אותה. אבל היה פה תועלת? ועוד דבר רבי שמעון צריך לדעת, מתי שנביא מתנבא נבואה, אז כל הנביאים יודעים את הנבואה. חוץ מ... אם נביא רואה שהוא לא יודעים, אסור לו להגיד. אז על הצד הזה שהם לא ידעו, היה אסור להם להגיד. אבל הם לא קיבלו את הצילות של הרוח מהשם, ממשה, קיבלו במקום אחר. ומאיפה אנחנו יודעים שנביא שמקבל, הוא רואה שהשני לא קיבל לו להגיד, מיעקב אבינו. שיעקב, יצחק אבינו ידע שיוסף חי, יעקב ידע, ויעקב לא ידע, והם שתקו ולא אמרו. כבוד הרב, הנבואה הזו מחייבת? שמשה ימות כביכול? אם הם אומרים את הנבואה, חייב משה כבר למות? אם הם היו אומרים, אולי אמת? רבי שמעון, היה הרבה סימנים שבני ישראל לא נכנסים לארץ ישראל. המון סימנים. למשל, ברכת כהנים. יברכה השם ישמריך, ידוע מה שהמדרש אומר, יברכה השם שיתן לך ממון, וישמריך שלא יקחו לך את הממון. ישמריך מן המזיקים. אז יש איזה בן איש חי, שהבן איש חי מספר סיפור. הבן איש חי מספר ואומר שהיה איזה רב, קראו לו רבי יוסי, תנה, שהיה לו כסף, והיה לו שתי בנים. הבת של, אשתו של המלך ראתה את הבנים שלו שיפים, חטפה אותם, הביאה אותם שיהיו עבדים אצלו. אחרי זמן, בא רבי יוסי, אמר להם, תשחררו את הילדים שלי, אני אתן לכם 50 מטבעות. אמרו לו, לא, 100, לא, 200, לא, 300, לא. רבי יוסי כעס עליהם, הקפיד עליהם, כל המשפחה של המלך קיבלו כאבי בטן קשים ביותר. היו צועקים, בוכים, כאבי בטן קשים. אמרו, מה זה? אמרו, נלך לרבי יוסי, נשאל מה זה. אמרו לרבי יוסי, רבי יוסי אמר להם הקפדה. אמרו לו, טוב, תיתן לנו 200 וניתן לך את הילדים. אמר להם לא. אמרו לו, 100, אמר להם לא. אמר להם 50, אמר להם לא. והם היו בוכים בכאבי בטן. אמרו לו, אנחנו ניתן לך 50, אמר להם לא. אמרו לו, ניתן לך 100, אמר להם לא. 200, לא. 300, לא. עשי, כן, תיתנו, ואז תחזיר, אני אברך אתכם שירד הכאבים. אז אומר הבן איש חי, יברכה השם, יהיה לך ממון, וישמריך מן המזיקים שלא יקחו לך את הממון ולא יזיקו לך. כי הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ממון, אבל באים לאדם כל כך מזיקים שלוקחים לו את הכל. אז יברכה השם מן המזיקים, שיתן לך ממון, וישמריך מן המזיקים. אבל איפה פה בברכת כהנים, שזה אחד הדברים הגדולים, כתוב שתפילת ברכת כהנים מוגדה לאדם כתורגים.
אדם שיש עליו כתרוגים, ואנשים מקללים אותו, ואנשים מזיקים לו, ואנשים רוצים לעשות לו רע, אחד הדברים שמוריד כתרוגים זה ברכת כהנים. מתי שאדם הולך לברכת כהנים, זה מוריד כתרוגים. אז בחוץ לארץ האשכנזים שאין ברכת כהנים, נסו ללכת לברכת כהנים של ספרדים, זה, כי בחוץ לארץ רק אשכנזים רק בחגים אומרים ברכת כהנים. ברכת כהנים זה מוריד כתרוגים, כמה שאפשר יותר מוריד כתרוגים. נסתכל על ברכת כהנים. המדרש אומר, מתי שאמר הקדוש ברוך הוא לבני אהרון, כותב אחו את בני ישראל, אמור להם ברכה השם ישמרך, יהיה להשם פניו אליך וחונך וכו', הצטערו בני ישראל, אמרו, הקדוש ברוך הוא, במקום שאתה תברך אותנו, מה אתה נותן לכהנים לברך אותנו? למה אתה נותן לכהנים לברך אותנו? תברך אותנו אתה. ואז אמר הקדוש ברוך הוא לכהנים, כל פעם שהכהנים יברכו, אני נמצא עמהם, אני מברך אתכם איתם. ולעתיד לבוא שהמשיח יבוא, אני אברך אתכם. צריך להקשות קושייה. ברכת כהנים, איפה ניתנה לבני ישראל? במתן תורה. במתן תורה ניתנה ברכת כהנים. הרי במתן תורה, לפני חטא העגל, כל עם ישראל היו כהנים. אז את מי היו מברכים ברכת כהנים? כולם היו כהנים. כולם היו כהן השם, כולם היו כהנים. רק אחרי חטא העגל, ששבט לוי לא חטא וכו', אז היה הפרדה בעם ישראל, זה כהן, זה לוי, זה ישראל היה הפרדה. אבל במתן תורה, עם ישראל כולם היו כהנים. ואם כולם היו כהנים, אז את מי ברכו הכהנים? כותב אחו את בני ישראל, אמור להם ברכה השם ישמעך, ירא השם פניו אליך, כולם כהנים, את מי הכהנים ברכו? הרי הגמרא אומרת, כהנים את מי מברכים? את אלה שבבורות, אלו שמתו, את אלה שבשדות, מתפלל, עובדים. הכהנים, הברכה שלהם שולטת על הכל. אבל פה כולם כהנים, למה הברכה? אלא פה הבינו בני ישראל שעתידים לחטוא, ועתידים לרדת, להיות כהן, ישראל, ולעתיד לעבוד פעמיות, פעם זמן, שכל עם ישראל הוא בדרגה גבוהה. בברכת כהנים, עם ישראל הבין שעומד להיות שבר בעם ישראל. שעם ישראל עתיד להיות למעלה, כהנים, למטה ושוב למעלה. ברכת כהנים הייתה סמל לסמל שמשהו לא טוב מתקרב. מכל הדברים הקטנים האלה אדם צריך לשים לב. איזה חכם הרואה את הנולד? מי זה חכם? אדם שרואה דברים קטנים ולומד בדברים קטנים דברים גדולים. הקדוש ברוך הוא לא נותן סתם דברים. כל דבר גדול יש לו לפני סימן. כל דבר גדול. רעידת אדמה, סימן שאיזה מלך עומד ליפול. איזה מישהו חשוב עומד ליפול. דבר בארץ קורה... ארץ ישראל זה ארץ אשר עיני הבא, סימן לכל העולם כולו. אדם לפני שמקבל התקף לב, שש חודשים לפני, יש לו זרמים בגוף, יש לו משהו שהוא לא מבין. אדם לפני שקורה לו משהו, שר צילה מעליהם. אדם מרגיש כל דבר לפני שקורה לו. יש לאדם איזה צרה בפתח, יש לו כמו פחדים משונים שמראים לו שקורה משהו. אין דבר שבא סתם ופתאום לאדם. את אשר יגורתי היבי, מה שאתה יגר, פוחד, זה מה שקורה בסוף. כי יש לך חושים להרגיש משהו לא בסדר. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את החושים החזקים ביותר להבין ולהרגיש כל דבר לפני שהוא קורה. ואדם שלא שם לב, אדם חי כסוס שוטף במלחמה, ולא מרגיש כלום וחי עוד יום ועוד יום ועוד יום, לא מרגיש את הדברים לאיפה הולכים. הוא אומר הרוקח, שאם 300 כהנים נעשו ברכת כהנים, יבוא המשיח. והוא מביא שהיה פעם אחת, הוא שאלו, הוא שאל בשלם, הוא איך זה, כי בכל שאלו, והוא, מתוך ה-300 כהנים, רק שתי כהנים היו כהנים, ומהשתיים האלה, אחד היה, היה לו פגם בגוף במור, והשני היה לו פגם במור, ושום ברכת כהנים לא הייתה. אז רצינו לשאול, זה לפני 2000 שנה, 1600 שנה, וככה היה, מה היום, מה ברכת כהנים היום? כולם הכל לכן הגאון מבין היה פודט עצמו פדיון פתח בכור כל כהן שהוא הכיר. הגאון מבין לכל כהן שהוא הכיר אמר תבדה אותי פדיון בכור, כי פדיון בכור אם לא פדו טוב אז השטן נלחם בבכור הזה. הוא אומר הוא שלי. אדם צריך להיזהר. אדם לא יודע, אנחנו לא יודעים, כן יודעים, אנחנו חיים בעולם ש שאף אחד לא יודע באמת איך ומה ולמה וכמה. אדם צריך להשתדל, חזקה אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה בידי צדיקים, אבל אדם צריך להשתדל בכל כוחו. אדם צריך להשתדל בכל כוחו, כל מה שהוא עושה. כתבנו השבוע על ראובן. כל פעם שאדם עושה תשובה, הוא צריך לכוון שהכוח של ראובן יעמוד איתו.
כי ראובן הוא הסמל של התשובה. ראובן התחיל, הרי תשובה זה לא דבר, אדם חזר בתשובה, הוא לבש כובע וחליפה, טוב, חזר בתשובה. חזרה בתשובה זה משהו מאוד מורכב, זה לא משהו מסוים שאדם עשה כך או עשה כך. חזרה בתשובה זה משהו מורכב שבנוי בשכבות, שכבות, שכבות. אחד השכבות החשובות בחזרה בתשובה זה ראובן. שמתי שראובן היה לו את כל המעשה של בילה עם יעקב, וראובן היה בתשובה, וראובן היה בצער, וראובן היה עושה תשובה, והיסוד של התשובה הייתה ויצילהו מידם, שראובן הלך להציל את יוסף מידי השבטים, שם היה היסוד של התשובה. רבותינו הקדושים אומרים, אילו היה יודע יוסף, ראובן, שהקדוש ברוך הוא כותב עליו ויצילהו מידם, היה מרים את יעקב על גבו, את ראובן על גבו, והיה שמח שמחה גדולה. אבל בגלל שהוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא כותב בתורה ויצילהו מידם, הוא לא עשה את זה. שואלים כל המפרשים, ראובן היה קודש קודשים, שבטי העדות לישראל, מי יכול לעמוד בגדולה של ראובן הצדיק? ראובן הצדיק היה מלאך השם צבקות, היה קודש קודש. יעקב אבינו מעיד על ראובן, ראשית עוני, אתה הטיפה הראשונה שלי, יתר שאת ויתר עוז. ראובן היה קודש קודשים. אז איך אפשר לומר שראובן אומר לקדוש ברוך הוא, אילו הייתי יודע, אם הייתי יודע שאתה כותב עליי בתורה ויצילהו מידם, הייתי מרים אותו על הכתפיים שלי ולוקח אותו לאביו ליעקב. מה, זה גאווה. אז אם היית יודע, אם כל אחד ידע שהשם יכתוב עליו בתורה משהו, אז הוא יעשה אותו טוב. אז זה הגדולה לראובן? לא. גדולה לראובן שהוא עושה דברים שהוא לא יודע, שהוא מוסר נפש לשם שמיים. מה זה אם היה יודע שהשם כותב בתורה ויצילהו מידם, היה מרים אותו על גבו והיה הולך? מה, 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 מה הפירוש של הדברים? אלא אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. כתוב, מתי שבאו המלאכים לביתו של אברהם? מה שאמר אברהם בפיו לעשות לאחרים נעשה על ידי מלאך. מה שאברהם עשה בידיו, אז הקדוש ברוך הוא עשה ביחודו ובעצמו. אברהם אבינו אמר להביא מים, הקדוש ברוך הוא הביא לעם ישראל מים על ידי שליח, על ידי משה, ומזה נהיה ממריבה. אם אברהם היה הולך בעצמו מביא מים, לא היה ממריבה. אם אברהם היה הולך להביא מים לבני, למלאכים שבאו לביתו, לא היה ממריבה. בגלל שאברהם אמר להביא מים, אז גם בבני ישראל שהיו במדבר, משה רבנו היה צריך להביא מים, נהיה מזה ממריבה. אז זה משה רבנו נכנס לארץ ישראל, אז זה בני ישראל נכנסו לארץ ישראל. אז רואים מפה שמה שהצדיק עושה, השם עושה בכוחו. מה שהצדיק אומר לאחרים לעשות, זה כבר אחרים. וכבר אחרים זה לא כמו שאתה עשית. אז על פי זה אפשר להבין. השורש של התשובה זה ראובן. ואם ראובן היה יודע שהשורש של התשובה זה הוא, ואם הוא ירים אותו על הגב שלו ויקח אותו ליעקב, אז אדם שעושה תשובה לא יצטרך לעבוד הרבה. היא רק ירר בתשובה והתשובה תתפוס. אז ראובן היה מקצר את הדרך לכל עם ישראל, והיה מרים את ראובן על גבו, את יוסף על גבו, ומשלים את התשובה, התשובה כמו שצריך. אבל מה עילת העילות לסיבת הסיבות? לא רצה, הקדוש ברוך הוא לא רצה שכך יהיה תשובה. כי מה היה מספיק תשובה לערר בתשובה וזהו? אז התשובה לא הייתה חזקה. תשובה צריך לעמור, לתרוח, לכן המינון שראובן עשה לתשובה, זה המינון הנכון. אם ראובן היה מחזק יותר את התשובה, והיה משתדל יותר על התשובה, והיה מרים את יוסף על גבו, ומשתדל יותר, על התשובה היה יותר כוח, ואז התשובה, כל מי שהיה מערר בתשובה מספיק ערעור, כבר הקדוש ברוך הוא היה מקבל את תשובתו. מי רוצה צדיקים לומר? יש לי שאלה לראובן. אחרי שראובן עבר את העניין של בלבל את היצועה, ואז הוא ידע שהוא כביכול הכללה של יעקב את הסבא. ואז הוא בא ושמע את יוסף אומר, 11 כוכבים. מתוך 11 כוכבים הוא הבין שהוא בפנים. זאת אומרת שהוא לא... ואז ויצילו מידיו. זאת אומרת הוא שמע את שיוסף הוא נתן לו צ'אנס. זאת אומרת שהוא לא... הכלל לא תפסה בו כל כך, אז הוא הלך. אז השאלה היא אם זה לשם שמיים, כי הוא שמע אותו, ואז בעבור זה הוא הלך להציל אותו. אמת, אבל אנחנו רואים שראובן והצילו מידם. זה היה מידם להציל אותם בשביל אביו, בשביל הקדוש ברוך הוא. זה שהיה לו באיזה נקודה שפה הוא מכניס אותו בתוך כלל ישראל, זה עוד עניין. אבל הוא עשה את זה מידם להציל אותם לשם שמיים. מי רוצה את זה? מדוד רוצה לומר? האדם הראשון גם כבוד הרב עשה תשובה גדולה.
130 שנה היה... האדם הראשון עשה תשובה גדולה. הוא בן לא עשה עבירה. אז איך... כשהוא פתח בתשובה, הוא פתח, האדם הראשון לא פתח. ביקש השם לשני עליו. יצטער המון. רבי דוד, כל אחד עשה את התשובה שלו במובן מסוים. ומתי שאנחנו הולכים על התשובה, אז יש לנו כביש סלול, כמו שחנה, רק שפתי הנאות וכולנו ישמע, התפללו לפני חנה. אברהם אבינו, שחרית, התפללו לפני אברהם. אבל אברהם סלל, יצחק סלל, יעקב סלל, כל אחד סלל, יוסף הצדיק סלל, כל אחד סלל את הדרך. וכל אחד שסלל את הדרך נתן בזה עוד כוח. ראובן, ההתנהלות של ראובן בתשובה, הוא סלל משהו בכוח של התשובה. ולכן נכד, הנכד של הושע בן בארי, שוב הישראל עד השם אלוקיך. כי כבר זה, זה, זה היה דרך סלולה מראובן שהושע בן בארי המשיך אותה. ובזה אנחנו ערב כיפור מתחילים את ההפטרה, שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי המסלול של ראובן, של הנכד שלו, הלך על אותו מסלול. אדם עשה תשובה, קין עשה תשובה. תשובה, שאל אותו אדם הראשון, מה עשית בדינך? אמר, עשיתי בדיני, התפשרתי עם בורי. הגיע לאיזה פשרה עם הקדוש ברוך הוא. תשובה, לא יודעים כל איזה תשובה, פשרה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל עוברי קין יוקם שבעתיים, הוא הגיע לאיזה פשרה עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו, כל החיים שלנו צריכים לדעת, מעטים האנשים שפורצים דרך חדשה בחיים. העולם כבר חי באיזשהו עולם קיים. בדורות הקודמים זה משך מפה, זה משך מפה, זה משך מפה. מתחו את החבל מכל הכיוונים, אנחנו נמצאים באותו חבל, באותו מקום. מעטים, מעטים, מעטים אנשים שמושכים לכיוונים חדשים ומרחיבים את העולם לכיוונים חדשים. בעולם שאנחנו נמצאים, יש לנו בו מסלולים שכל האבות, כל אחד סלל דרך, וגם הרשעים סללו דרך. גם אנשים שגנבו וגזלו ועשו רע בעולם, גם הם סללו דרך. וגם הם יש אנשים שעולים על הכביש של הרשעים ונוסעים על הכביש של הרשעים. ואז הרשות שלהם קלה להם ורצה להם, כי כבר הרשע גדול סלל דרך, הם הולכים בדרך של הרשעים. באיזה דרך שאדם רוצה, למה מוליכים אותו? בדרך של רבי שמעון בר יוחאי, בדרך של רבי מאיר בעל הנס, בדרך של צדיקים, או בדרך של המן הרשע, איזו מתלמידיו של בלעם בן בעור. בלעם, אתה יכול להיות תלמיד של בלעם. ואתה יכול להיות תלמיד של אהרון. יש דרך של אהרון, יש דרך של בלעם, יש דרך של רשעים, יש דרך צדיקים. השאלה איזה דרך אתה לוקח, איזה דרך אתה מקדש אותה. מי רוצה צדיקים? על המשך העניין שכבוד הרב הזכיר, ראינו את אותו עניין גם לבועז. היא לא היה יודע בועז, שהשופטים כותב עליו שהוא צוות לכלים, אז הבתים מפותמות היה מאכילה, ובארון, היא לא ארון היה יודע שכתוב כותב עליו ברחב סמך ולבור, בטופים ובחולות היה יוצא לקרותו. איך נסביר את זה שם, את הנקודה שלהם? בועז ואהרון, טוב, הרב הסביר על ראובן עניין של התשובה. אהרון הכהן, אם היה כבר יודע... על אותו משקל צדיק, אם בועז היה יודע שמזה יצא מלכות, אז היה עושה יותר, כי המלכות הייתה יותר גדולה ויותר חזקה והיה פחות יסורים לדוד. הוא עשה את זה פשטות שלא יראה מלכות. ואותו דבר אהרון. אם אהרון היה עושה יותר בגדולה למשה וכו', אז היה יותר אהבה ואחווה. יותר אהבה ואחווה, אז היה יותר כוח בין משה לאהרון. אז האדם לא מעריך את המעשה שלו, שמה יכול... הרבה פעמים רבי שמעון, האדם לא מעריך את המעשה שלו. רוב האנשים שעושים דברים, הם אומרים, מה, זה מה בכך, זה כלום. זה לא משנה, זה לא כל כך נורא. מה עשיתי כבר? זה דבר קטן. כלפי חוץ, שהוא רוצה להשתבח, הוא אומר, אה, עשיתי משהו גדול. אבל בינו לבין עצמו, שהוא יושב בינו לבין עצמו, הוא אומר, מה עשיתי, מה עשיתי. אבל אם אדם יודע להעריך את מה שהוא עשה ולתת ממש במה שהוא עשה, לא להתגאות, להתגאות זה דבר לא טוב, אבל לתת ממש במה שהוא עשה, ולחשוב ולעשות את זה בשלמות, ואני הולך לשיעור תורה בשלמות, ואני לומד תורה בשלמות, ואני עובד את השם בשלמות, ואני עושה מצווה בשלמות, ואני נותן צדקה בשלמות, ואני מסיר ממני כל המחשבות רעות, כל הנאות הרעות, כל הגאווה. הוא מרים את עצמו גבוה מאוד. לעצמו, לדורי דורות, לנצח נצחים. האדם, החיים והמוות ביד הלשון, האדם מוביל את החיים שלו לטוב ולרע. אדם לא יודע עד כמה משקל יש למעשים שלו. המעשים של האדם זה נראה דבר של מה בכך, אבל זה בעל משקל גדול. הרב אמר לפני שנתיים, יסוד של החתם סופר, שאדם שעושה מצווה, הוא מקבל ברכה מהשמיים. הרב אמר את ה-600,000 רגלים, גם התורה מזכירה 600,000 רגלים, מהראש לגולגולת לרגל. שמשה רבינו אמר, מי ייתן לכל 600,000 רגלים בשר, שיש לו מנה רוצה 200,
ויש לו 200 צהרון, וזה ייגמר, לא אוכל להביא בשר לכל העולם הזה, כי זה לעולם לא ייגמר. האם מפה נובע גם כן מהות של מרד? שאדם לעולם לא יכול להסביע את הרצונות והתאוות שלו? רוצה מנה, יש לו מנה רוצה 200. זה מסביע רעב, אבל מרד זה, רבי שמעון, מרד זה למרוד בהכל. מרד זה תופס אנשים באיזשהו שלבים בחיים על ידי מרמור, על ידי רוע, על ידי הרגשה של קיפוח, ומתי שמרד נכנס, כל מרד יש לו סוף, אין מרד שהיה מרד נצחי. מרד לפעמים לקח 100 שנה, 120 שנה, מרד הוא לא דבר נצחי, אי אפשר למרוד כל הזמן. גם המרדנים הגדולים, אחר כך הם יצאו לפנסיה והם הלכו לחיים שלהם. כל אחד קיבל איזה בית, איזה עזרה והמשיך הלאה. אבל מרד שמדריכים אותו מדור לדור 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 לדור, בסוף הוא יכבה. מתי שהוא יכבה, הכל יכבה. אבל מנסים להרים אותו למקום שכבר לא צריך את הפיגומים, אפשר לפרק את הפיגומים. זה ערס, זה סכנה, זה עשה חורבן גדול ביהדות. גם המרד נכבה וגם ביהדות נכבה הרבה. אבל עכשיו צריך להדיק את הגחלת של היהדות. 22,000 אחים. אולי אפשר להגיד מה שרבי שמעון רצה להגיד. קשה תרבות רעה בתוך ביתו של האדם. מה זה תרבות? מה שאנחנו אומר. אם הוא נכנסת לתרבות, לתוך הבית, אז זה קשה ממלחמת גוג ומגוג. זאת אומרת, יותר קשה כי זה המרד. חזק. מצד שני יש מרדות, אבל מה אומרת? מרדות בליבו של אדם טובה מלך מלכויות. זאת אומרת, לקחת מרדות שאדם מורד בקונו, להשתמש בה במרדות נגד עצמו. טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מלך מלכויות. זה גם מרד, אבל מרד נגד היצר הרע. רבי שמעון, אנחנו נמצאים בדור של עשרות שנים של מרד. מרד בשם, מרד בכל העמים, כל מה שיש מרד, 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 מרד. והמרד הזה הוא מרד, אין מציאות למרוד בהכל חוץ מלמרוד בהשם. המרד הוא מרד. המרד הוא מרד, כמו שבר כוכבא. רבי עקיבא אמר, בר כוכבא הוא המשיח. אבל הוא היה מרדן. מה הוא אמר פתאום? אלוקים, אל תעזור לי, אני אסתדר לבד. חכמים שמרו עליך, התפללו עליך כל הזמן. חכמים התפללו, פתאום המרד נכנס גם למקום הזה של האמונה בשם. גם במקום של האמונה בשם, אין בעיה, יצא נחש, יקיש אותו ומת. ברב, זה כמו שדיברו על הכהן הגדול, שעבד בבית בית המקדש 80 שנה, ובסוף גם מרד בשם. כן, לאט לאט הוא התחיל להאמין שזה כוחו, ועוצים ידו. בפרשה. לאט לאט אדם משתבש דעתו, והוא חושב שמה שקורה זה ממנו, הוא הכוח. וזה בזכותו, ואם לא הוא, ואיך הוא, זה מה שקורה לאנשים. אדם מתחיל לעשות דבר, הוא מתחיל להאמין, אני בניתי, אני עשיתי, מה אתה לא בנית, לא עשית? גם אם תהרוס, יבנו את זה יותר טוב ממך, וגם אם מה שלא תעשה יהיה יותר טוב ממך. כולם זה, כל אחד יש לו תפקיד, תעשה את החיים שלך עם התפקיד הנכון, ותלך קדימה, ותדע לפנות את המקום בכבוד, ולא תחריב את המקום, שבסוף לא יישאר לך לא זכר, ושמך וזכרך יישאר לנצח נצחים, לדיראון עולם. מגיעים לנקודה כזאת שאני נכנס לקודש הקודשים, 80 שנה נכנסת לקודש הקודשים, זה לא צחוק. איך אפשר... מה רואים מפה רבי משה? שאין לאדם ביטחון בחיים. אין לאדם, אדם, אין צדיק שיחיה בארץ, הוא לא יחטא. אדם, הקדוש ברוך הוא לא שם את שמו על החיים, רק אם הוא עיוור. לא שם הקדוש, הוא לא מייחד הקדוש ברוך הוא שמו על החיים. כי בן אדם יכול ברגע אחד להיכנס בו מחשבות הכי קשות שיש בעולם. הקשות ביותר שיש בעולם יכולות להיכנס לאדם. אדם, אתה יכול לראות אותו 100% וברגע אחד זה איש אחר. וזה כל היסוד שדיברנו, שיש אדם שיש לו עיבור של נשמה, ופתאום מתאברת באדם נשמה לא טובה, והנשמה לא טובה הזאת גוררת אותו לדברים רעים, ולפעמים מתאברת בו נשמה טובה שלוקחת אותו למקומות טובים. ותלוי עם אדם שהוא ירא שמיים, גם אם מתאברה בו תקופה נשמה לא טובה, הוא יחזור לעצמו. המוטב שבו יחזירו למוטב, המידות, התורה, טוב בסדר, עכשיו התאברה בו נשמה לא טובה, תיתן לו, עוד מעט יחזור בתשובה, יחזור יותר טוב. אבל אדם שהוא רע ואין לו מנגנון עצמי, של שליטה עצמית, הוא יידרדר וידרדר וידרדר וילך לתור. וזה מה שקרה לאנשים. התאבר בהם נשמה לא טובה, כן, וחשבו שעושים צדקה, עושים טוב, והיושר איתם, והצדק איתם, וידרדרו לגיהנום, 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 ואין לזה סוף. הם נבלעים כמו בולען עד שמגיעים לממתת שערי טומאה.
כן. האם העניין של המרד זה דבר שהוא פסק בעם ישראל או שהוא תמיד היה? לא, אנחנו רואים שרואים את זה היום, יש מרד. יש מרד, רק לא ידעו איך להגיד את זה מרד. אז אמרו, זה כך, זה כך, יש מרד, יש מרד, יש מרד בנפש של אנשים. אתה שומע כל היום רדיו, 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 קורא עיתון, זה הכל מרד, מרד, מרד. זה כל המרד, מטיפים לאנשים מרד, מרד בשם, מרד בתורה, מרד בעולם, מרד בכך, מרד בכך, זה מרד, מרד שלא נגמר, זה מרד שהתחיל באירופה בזמן השואה, לפני השואה, והמרד הזה המשיך עד היום. אמת, הציבו את היהודים, בנו ארץ, עשו כך, עשו כך, אבל הכל על, על, על היסודות של המרד. מה ההבדל בין זה למרד שעם ישראל עשו בזמן הפלישתים, שאנחנו עזבו את התורה, עזבו את היהדות, שאנחנו פלישתים, ועם ישראל חזרו לתשובה? גם מתי שמשה רבנו אמר, פרשת השבוע, לא לעלות לארץ ישראל. אחרי המרגלים, ואמרו, לא נעלה כי יכול יכלנו. הלכו ומתו. אז זאת אומרת, זה היה תמיד קבוי? מרד זה דבר שקבוי בנפשות של האנשים, ובכל אדם. כל אדם יש בנפש שלו מרד. זה יצר שיש בתוך האדם למרוד. אדם לא מוכן שיהיו מעליו. אדם לא מוכן, אין, אדם לא מוכן. אנחנו אומרים, אחד הניסים הגדולים שהיה בארץ מצרים, שאילו לא היינו נגלים, לא היינו נגלים לעולם. מה זה לא היינו נגלים לעולם? זה נס? כמה עבדים כושים יש בעולם שהיו עבדים ושחררו אותם? מה זה אם לא היינו נגלים, לא היינו נגלים לעולם? אלא העבדות שם הייתה כל כך קשה, ששום דבר לא יכל לפרוק אותה. הייתה עבדות מעל הטבע שאי אפשר לפרוק אותה. שם לא היה אפשר למרוד. שבט אפרים ניסה למרוד, 3,000 אנשים שחטו את כולם. מרד זה דבר שהוא באופי של האדם, וכל מה שבונים זה בבנייה של מרד. זה רק כמו שורש של גאווה. שורש של גאווה, שורש של אנוכיות, שורש של זה. כי המורד בהתחלה אומר, אני לא רוצה כלום. אני לא רוצה כלום, אני רק רוצה שישתנה בשביל הכלל. אחר כך הוא אומר, איפה שלי? וכמה עשיתי, ומה עשיתי, וכמה הקרבתי. בא לו לדרום, הוא פנה לו לצפון. בהתחלה אומרים, דרום לשם שמיים, רוצה להחכים ידרים. אחרי שמחזיקים טוב את הדרום, הוא פנה לו לצפון, הוא רוצה להשאיר יצפיד. כן, כן, שדיק. אף אחד לא חסים לזה, ובדור הזה זה קשה, בדורות, בשנים האחרונות זה קשה. כי כמה שרואים יותר הצלחה, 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 אז אומרים, כן, זה משהו גדול, המרד. צריכים לקרוא לזה איזה שם, לחפש לזה איזה שם, זה מרד. אבל צריך להיות המרד השני של עובדי השם. עובדי השם, עובדי השם, יראי השם. שהקדוש ברוך הוא התורה, הוא האמת, המשפט לאלוקים הוא, כל המשפט זה מרד, כל הדברים זה מרד, הכל זה מרד, הכל מתוכנן איך להרוס ולשבור כל דבר שהוא אנטי מרד. יש את כל הכלים. כל הכלים מוכנים ובנו אותם שנים שנים, אנשים חכמים, ברצון, לא ברצון, במזיד, לא במזיד, בנו מנגנון שלם להחריף כל דבר שהוא אנטי מרד שמפריע למרד. כן, מותק. שלמה המלך עשה את זה בשביל להחליש את הכוח של הסתרה אחת. אבל הוא עבר על עבירה. כתוב בתורה ששלמה המלך היה מעדיף שישים אותו מנקה ביבין ולא יכתבו עליו ככה בתורה. אפילו ששלמה עשה את זה לשם שמיים. שלמה המלך נהיה מלך בן 7 ומת בן 37. ושבע שנים בנה את בית המקדש. ולא שתה יין ולא ראה אישה. היה קדוש עליון. אבל הוא מה שעשה, הוא עשה דברים להכניע את היצר הרע, ובכל אופן, כתוב שבסוף ימיו נשים נשב יטו את ליבו. מה זה סוף ימיו? 37? מי רוצה צדיקים עוד לומר משהו? עוד הרב, בסוף פרשת בלק, אנחנו רואים שזמרי, יושבת שמעון, ניסה להמריד את כל עם ישראל במשה רבנו. וכתוב ש... משה, שיהושע זה פני חמה, זה פני לבנה, ומשה רבנו זה פני חמה. ובסוף, ואנחנו רואים היום בפרקי שירה, שכתוב שהירח אומרת, עשה ירח למועדים, שהמועדים זה התלמידי חכמים. משלמים את תלמידי חכמים, ושמש ידם מבואו, שכולם הולכים לפי השמש, לפי משה רבנו. ובסוף הפרשה, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, למשה הוקע אותם נגד השמש,
שכביכול הסתכלו כולם על פנים של משה שזה פני חמה, ובעל מה חשבנו ש... איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר להסתכל על השם, שזה כביכול, מה זה עבודה זרה, אבל הכוונה זה להסתכל על משה רבנו, שמשה רבנו זה הדרך של התלמידי חכמים, וזה מכניע את הדבר הזה. חשבנו בפריז לפני שבועיים, כתוב שנסתכל בכל התורה, אין לנו פרשת אברהם, פרשת יצחק, פרשת יעקב. בלק זכה לפרשת שעצמו, פרשת בלק. יתרו בסדר, יתרו היה חותן משה, היה צדיק, היה כהן, מדיין וחזר בתשובה טוב. אבל אין לנו פרשת פרעה, אין לנו פרשת משה, אין לנו פרשת אברהם, אין לנו פרשת יצחק, אין לנו פרשת יעקב. למה אבות הקדושים לא זכו שאין להם פרשה לשעצמם? למה רק בלק זכה שיש לו פרשה על שמו, בלק בן בעור, בן ציפור, יש לו, בלק בן ציפור יש לו פרשה על שמו, למה? אז חשבנו לפרש ולומר כך. אם נסתכל על בלק, לא היה לו שום בעיה לפחד מעם ישראל. שום בעיה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, אל תצר את מדיין. הקדוש ברוך הוא אמר, לא נצור את העם הזה. הקדוש ברוך הוא אמר, יוצאים למלחמה, העם הזה לא רבים איתו. עוקפים אותו, לא רבים איתו. עם המדינה של בלק אנחנו לא רבים. בלק ידע שלא הולכים לריב איתו. הכי הרבה עם ישראל יבוא, תיירים יקנו ממנו אוכל ומים ושקיעה, מי לא רוצה תיירים בארצו? כל המדינה רוצה תיירים. אבל בלק היה הלכה, איסף שונא ליעקב, הוא היה שונא את עם ישראל שנאה גדולה. הוא ידע שלא יעברו אצלו. מהשנאה לעם ישראל הוא חיפש מלחמה, חיפש כללות, חיפש וחיפש, חיפש. אז הוא היה רשע, רשע על פי הלכה. ובשום שהוא היה רשע על פי הלכה, הוא זכה שתהיה פרשה על שמו. הוא היה רשע על פי הלכה. היה רשע, לשם שמיים, לא עשו לו כלום, לא גרמו לו כלום, לא רבו איתו, לא עשו כלום. היה אסור לעבור דרכו, היה אסור לריב איתו, היה אסור כלום, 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 כלום. מה אתה הולך לריב עם ישראל? מה עם ישראל עשה לך? אלא מה? הוא היה רשע לשמה, היה רשע, רשע לשמה. ועל הרשע לשמה הזה, זכה שיש פרשה לשמה. אחרים לא היו רשעים לשמם. נמרוד היה לו אינטרס, פרעה היה לו אינטרס, כולם היה להם אינטרס. הוא היה רשע לשמו בלי שום אינטרס. מי רוצה צדיקים לומר עוד דבר? כן? הגמרא לומד מתוך שלא לשמה בא לשמה מבלק. זה מעניין שהגמרא לומד מתוך שלא לשמה בא לשמה מבלק. טוב. הנה זכה עוד משהו. מישהו רוצה לומר דבר? משה רבנו ידע שזה לא רצון השם כשאמר לו שלח לך אנשים, אז השיעור אומר שלח לך לרצונך. אז אם היה משה הרגשה ידע שזה לא רצון השם, מה היה העניין להמשיך בכיוון הזה? משום שזה יצא דבר, הדבר נמשך. והנה תהילות וסיבת הסיבות, הקדוש ברוך הוא גלגל בזה הרבה דברים. יש הרבה דברים, אמרנו שבוע שעבר, באיזה יום הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון מות תמות? יום שישי. אכלת מעץ הדעת מות תמות. באיזה יום נברא מלאך המוות? ביום ראשון. בשביל מה הקדוש ברוך הוא בורא את מלאך המוות ביום ראשון? הרי אדם היה צריך לחיות לנצח. אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא בורא את מלאך המוות ביום ראשון? אלא מה אומר הרמב"ן, עילת העילות וסיבת הסיבות, אינו העלילה, הקדוש ברוך הוא מכין העלילה לפני ומחכה לאדם אחרי. ביום ראשון נברא מלאך המוות, כבר הכין את המוות הקדוש ברוך הוא. ומתי המוות בא לעולם? ביום שישי. יש הרבה דברים שקשה לאדם, שאדם צריך להגיע במופלא ממך, אל תדרוש. בי דוד, כמה זמן היה שיעור? בעזרת השם, מחר בערב בעזרת השם עוד פעם שיעור, בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה גדולה. מרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיך ואין להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. תודה ותודה השם רבה. אמן. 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 יהיה שמר הבא מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך דבר ויתברך. אמן.
קודשה ויחו. שאלה מכל ברכתה זירתה בשביל חתן חמתה. למה ועל מה אני הוא אמן? אמן. על ישראל ועל רבנה ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דעסקים לאור הייתה קדישתה. לי ואתה ואתה ולי בכל אתה ואתה. יהי לנה נעון ורחום חינת ורחום חמת. מי קודם אלה אמר השמי הרב הוא אמן. אמן.